אוקיי, אנחנו צריכים לכתוב פונקציה שמקבלת מערך דו-מימדי וממלאת אותו בלוח הכפל לפי הגודל שלה. אז בואו נכתוב את הפונקציה. על תאימת x קבלת פרמטר int דו מימדי מטריצה, היא לא מחזירה כלום, היא המטריצה זה בעצם by reference אם אתם זוכרים. okay. תולעת for נרוץ על השורות וגם על הטורים. for נגדיר for לולעת int row שווה ל-0, row קטן מ-mat נקודה get length במימד ה-0 ו-row פלוס פלוס, אותו דבר אנחנו עושים קולומס. כל פלוס פלוס, ופה אנחנו רצים על המטריצה שלנו. זאת אומרת, row פסיק קולום ייתן לנו בדיוק את האיבר הנוכחי את האיבר הנוכחי במטריצה. עכשיו אנחנו צריכים למלא בהתאמה את המכפלה של הטור בשורה, ואז אנחנו נקבל ככה את לוח הכפל. כיוון שאנחנו רוצים להתחיל מ-1 ולא מ-0, בסדר? אז אנחנו נצטרך להוסיף 1 ל-row ולקולום. כיוון שאנחנו לא רוצים להכפיל 0, אנחנו רוצים להתחיל מ-1, אנחנו נצטרך לכתוב 1 ועוד row כפול 1 ועוד קולום. ואז בפעם הראשונה שה-row יהיה 1, הקולום ירוץ מ- 0 עד 9, זאת אומרת 0 ועוד 1 זה 1 כפול 1, אחר כך 2, איטרציה שלישית 3, איטרציה רביעית 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אז 1 כפול 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 נכנס בשורה הראשונה בטורים הרלוונטיים בהתאמה. איטרציה הבאה של איטרציה הבאה של הלולה החיצונית, אז הרואו כבר יהיה שווה 1, בסדר? 1, אבל פה אנחנו מגדילים אותו ב-1, אז הוא 2, אז זה 2 כפול 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. איטרציה הבאה של הלולה החיצונית, רואו יהיה שווה 2, אבל רואו ועוד 1 יהיה שווה 3. אז אנחנו נכפיל 3 כפול 0 ועוד 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 וכך הלאה עד שנמלא את המטריצה הזאת בלוח הכפל. לא משנה לנו מה גודל המטריצה, כי אנחנו מקבלים אותה בתור פרמטר ומשתמשים ב-get length למימד הרלוונטי. אנחנו נגדיר
איזושהי מטריצה. נקרא לה בייס מט. נשים פה דיבאגר ונחכה לראות מה יהיה התוצאה כאן. אוקיי, פונקציה נקראה, אנחנו רואים אותה פה בצורה שהיא חד מימדית, אבל כבר ניתן לראות 7, 14, 21, 28 וכולו. חשוב לזכור שלא משנה לי כמה מימדים המטריצה הוגדרה, אני מוצא אותם לפי ה-get links. ועוד נקודה חשובה זה להוסיף 1 ל-0 לאיטרציה הראשונה. זאת השורה שחשוב לזכור. איך אני שם למטריצה, ואני שם במיקום האפס, אני מתחיל במיקום האפס, אבל אני מוסיף אחד כדי שלא יהיה לי מכפלה באפס.